המרצה הראשון הוא הרב אבישי ברושעיר, היסטוריון וחוקר מורשת קהילות ישראל, ומזה כ-15 שנים עוסק בחקר קהילת יהודי איראן, ובמיוחד בסוגיות הקשורות לשמירת היהדות והמסורה בקהילה, כמו מוסדות הקהילה, הנהגת הקהילה הרבנית והחינוך היהודי. הוא גם פעיל וחבר בארגוני יוצאי איראן בישראל. בכבוד, הרב ברושעיר, יש לך 20 דקות בדיוק. כולם מכובדיי, דוקטור שמעון אוחיון, מר יגאל ביבי, מר ציון חסיד, יושב ראש ארגון הגג של יוצאי איראן, פרופסור אבינועם כהן, פרופסור ירון הראל, אנשי מחקר ואקדמיה, אני לא רוצה לחטוא שלא לציין שמות של אחרים, בני הקהילה המפוארת, עתיקת היומים, קהילה שעדיין לא ידוע מספיק, ואני לוקח את הדברים של מכובדי דוקטור שמעון אוחיון, גם לתשומת ליבי, וגם אתם תיקחו לתשומת ליבכם, כי המחקר שלא נעשה מספיק על הקהילה המפוארת הזו, מגלות בית ראשון, בלי להתעמת איתכם, אתם המרוקאים, אני גם יש לי אישה מרוקאית, בלי להתעמת איתכם, אתם 700, 600 שנה מהגירוש, או 1,000 שנה בפס, תקופת הגאונים, יהדות פרס, 2,600 שנה. אז איפה אנחנו? איפה אנחנו? גלות בית ראשון, וקהילה שקטה, קטנה, מצניעה את עצמה, לא בצדק. הגם שהגיעה לעמדות מפתח, עדיין לא הביאה לידי ביטוי את יכולתה בנועם הליכותיה, כפי שמובא בגמרא, פרסין ביישנין. אז מכובדיי היקרים, קהל נכבד, אני אנסה למקד את הדברים. ואי אפשר שלא לפתוח בשבחה של אכסניה. אין דבר כזה. אין דבר כזה כמו מרכז דהן. והפעילות המבורכת, כשפניתי לדוקטור שמעון אוחיון, ביקשתי שנעשה משהו. כמדומני עברו כמה שנים מאז הכנס הקודם. הוא כמובן הרים את הכפפה והוביל את זה ממש בלב רחב. מה שאתם עושים למען שימור ותיעוד, יש גם את פרופסור קרם פה, נכון? יצחק קרם, גם כן ראיתי אותו. אנשים חשובים שעוסקים במורשת יהדות ספרד, המזרח ואיראן, זה הזמן שלנו, שאם לא נעשה את זה עכשיו, אנחנו בדור שבתפר. כי את מי שאפשר עוד לשאול את אותם שרידי הזקנים, שהגיעו בעלייה מאוד קשה. לנו יש קשר עם חלק מהיהודים שנמצאים עדיין שם בגלות הדבויה הזו, שבחלקם לא רוצים לצאת, בחלקם לא יכולים לצאת, מסיבות שונות. אבל מי שהגיע ויושב פה בארץ, זה הזמן שלנו. אני לא אכנס לדברים שאני לא מומחה בהם. הרצאה המאלפת של דוקטור שמאס על המוזיקה. זה דבר ש... אני בדלותי או בעוני אומר ששם יש את היסודות וצריך לחקור את זה של שירת הלוויים מבית ראשון. כי אם אנחנו מדברים על גלות כזו עתיקה ומפוארת, מן הסתם שהלחן הפרסי שהוא באוקטבות ובסולמות הרבה יותר עמוק מהמוזיקה, יסודו כנראה בשירת הלוויים שגלו בבית ראשון עם הכהנים והישראלים. אז מוריי ורבותיי, אני אנסה למקד את הדברים, ואני רוצה להודות לבורא עולם, שזה אולי פעם ראשונה שאני מופיע מאז שחליתי לפני ציבור ככה רחב, חוץ מבתי כנסת ואילולות קטנות, אבל בכנס כזה. אז תודה לבורא עולם שנתן לי את היכולת להמשיך לעסוק במורשת הזו. תודה, גברת אסתר. דוקטור אסתר. מורד דרך. אז ככה, אחרי שפתחתי בשפחה של אכסניה, שזכינו לבוא ולהתכנס פה, וזה לא דבר מובן באליו, אני אגיד כמה מילים על העמותה, את הדברים ירחיב דוקטור אבי שמאס, שהיה מהמעצבים ומהאורחים של הספר שיצא אב קרס, 800 עמודים על יהדות שירז.
כשדיברתם על מוזיקה שירה, אז כותב הרב עזרא ציון מלמד בשם אביו מול הקוצ'יק, רבי רחמים מלמד הכהן, שכתב את הספר כיסא רחמים, בעלייה לא החמישית, כי סופרים רק ארבע עליות, והיהודים משירז ומבושר ומשהרום, וגם מיאז וגם מספען הגיעו ב-1890 לירושלים, במהלך של חצי שנה, בדרך לא דרך, אבל הם לא נלמדים בספרות, והם לא מופיעים בתוך ספרי הלימוד בבתי ספר, וכמובן שהסטודנטים לא נבחנים. השמול הקוצ'יק, הדרשן, אביו של מורנו, הרב פרופסור עזרא ציון מלמד, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה מנהיג של יהדות שירה, זיקים את הבית הכנסת שמתנוסס לתפארה ברחוב שילה, 18, בתוככי שכונות הנחלאות, שערי רחמים. בית כנסת מפואר, ששם גדלו כל המשפחות האלה, ביניהם משפחת בנאי, שהם גם באו משירז. והבתי כנסת שם הם ארבעה. ואחר כך יש לנו עוד בתי כנסת, יש פה נציג, הגבאי הראשי של בית הכנסת של עולי, שושן הבירה, ידידי. בית הכנסת שנמצא במעלה רחוב יחזקאל, כשעולים לכיוון מרכז העיר, עם העץ הגדול שרוכן פנימה לתוך, נוציא את העץ או לא נוציא את העץ? לא נוציא את העץ. העץ הזה הוא סמל. בסמטה הזו בחג'י אדוניה יש ארבעה בתי כנסת של יהדות פרס. הראשון זה עולה שושן הבירה, על שם מול המוסאי מנחם הלוי, שהיה ראש קהילת יוצאי המדן, היא שושן הבירה. אחר כך יש את חג'י אדוניה של עולי משד, אנוסי משד. ואחר כך יש את בית הכנסת היזדים, ששם מרן הרב עובדיה זצ"ל, מסר את נפשו למעלה מ-50 שנה ביזדים, והבית הכנסת הרביעי, חג'י יחזקאל, בסמטה קטנה, שכונת הבוחרים, שנקראת הבוחרים, אבל היא פרסית. מה? פרת לוי, כן. אבל אני כל הזמן אנסה לחזור לעניין שאני... אני רוצה, אני אקח אתכם כל אבן שם מדברת. מי עומד אחרי האבן, איך בנו אותה, כי ירושלים זה אבנים עם לב אדם. אז ככה, המחקר שלי, שהוא מחקר וולונטרי, אני באתי מרקע אחר, אני כלכלן, שמיים מקרקעין, עוסק בחומר, באבנים, דיברנו על אבן. בתוך האבן צריך להכניס קצת נשמה. משך אותי למורשת יהדות ספרד שנים רבות, ועסקתי בכל הקהילות, בא לידי ביטוי, במעין אמרה שאבי מורי עליו השלום, יליד העיר שירז, אמר לי, די, תעזוב אותך, אתה מוציא על משפחת אבוחצירא, וכתבת על רבנו יוסף חיים מבגדד ספר, וגם על יוצא חלב, שזה מהצד של אמא שלי, אבל מי יכתוב על הפרסים? מי יעשה על הפרסים? אמרתי לו, הפרסים לא נותנים חומר. לא אמרתי שהם קמצנים, אמרתי, לא נותנים חומר. תשחררו את החומר, תוציאו, מה אתם משאירים את זה בבוידם למעלה? תוציאו את התמונות, את הכתובות, את המכתבים, את כל מה שיש לכם, תוציאו החוצה. את התפסירים למיניהם. ואז אבא, עליו השלום, באחרית הימיו, עזר כוח, ויחד עם חברים נכבדים, שאני אזכיר את שמם, אנשים חשובים מצאצאי הקהילה המפוארת הזו, שעלו לארץ בגפם צעירים, וידידנו אבי, ויש פה את חכם מנשה גבאי, ועוד חברים טובים, יחד עם רבי יוסף נעימי, יזכר על טוב, את הזכרת אותו. כי מה שהוא עשה, תראו את הספר, בכתיבה שלו, לשימור מורשת יהדות שירה, זו היה אנציקלופדיה מהלכת. בכנס הקודם, פה, רבי שמעון, אתה זוכר, הוא עשה מודל למטה של המעלה. המעלה זה הגלגול החדש של גושן. גושן, יעקב אבינו, שולח את יהודה להקים את הגטו היהודי כדי לשמר את החינוך. החינוך היהודי, הוא אומר לו קודם כל שיהיה לנו שמירה. ובאירופה קראו לזה גטו, בפרס קראו לזה מעלה, ובמרוקו מלח. הכל אותו דבר, שומרים על החינוך, על הצביון היהודי, מכל משמר, בכדי להעביר את המורשת והמסורה והחינוך מדור לדור. ואז כשאבא אומר לי, מרוקו כתבו ויכתבו, התימנים כותבים, בבל, אמרתי לו, אבא, יש לי סריטה לרבנו יוסף חיים מבגדד, אני
גדלתי על ברכיו של הרב מרדכי אליהו, מגיל שנתיים אני שומע בן איש חי, בן איש חי, בן איש חי. איך אתה לא תכבר? בצור, זה היה מחקר, אבל כשאני הבנתי את דבריו של אבא, קיבלתי את זה אחרי פטירתו כצוואה. כי יהדות פרס המעתירה עדיין לא הביאה לידי ביטוי את גדולתה. ואז בשנה הראשונה לפטירתו זכיתי להוציא ספר קונטרס, קראתי לזה זה אבא, עליו השלום, נר למיכאל. אמרתי, אבא היה אוטודידקט. הוא מסר את הנפש על החינוך, אז מה אני אכתוב שקשור אליו? התחלתי לחפש במשך השנה הראשונה על החינוך היהודי תורני בפרס. וזה חלק מתוך האיסוף של החומרים, של האוצרות שראיתי במשך השנים, ולא נעשה, והחלק גדול נמצא עדיין בארכיונים בארצות הברית, בארכיונים פה של הג'וינט, וחבל, חבל, ובארכיון הציוני. יש דברים שהם עצומים, דוקטור עובדיה רק הזכיר ככה פירורים כדי לגרות אותנו מה זה יהדות פרס בירושלים בכלל, אני שוחה שם, זה כל אבן וכל בית כשמסתובבים ברחוב שילה ורואים את הדברים. ואיפה יוסי בנאי כתב את השירים, והדור השני והדור השלישי בשכונות האלה, באזורים האלה. אז זה הביא אותי לכתוב חצי מהחוברת לזכרו של אבא, וזה הביא אותי למחקר הזה. אז כשאנחנו מדברים על החינוך לגווניו באיראן, אי אפשר שלא לנתק את זה. אי אפשר לנתק את זה מהנושא של המסורה והזהות והיהדות ואיך שומרים. כשסבתא שלי עליה השלום הגיעה לארץ, ואני ראיתי אותה כילד, היא התאלמנה בגיל 36 משמונה תינוקות. שמונה תינוקות. עוד פעם אני אדקור את המרוקאים פה, אל תתפגעו. לא רק לכם יש מימונה. יש לנו רוזנברג. אנחנו הפרסים. דוקטור שמעון, לא להיפגע. הסבא שלי יצא לבוסטן באיסרו חג, וכנראה עקס אותו או נחש או הקרב, אחרי יומיים בכ"ד ניסן, הוא נפטר, השאיר אישה אלמנה עם שמונה תינוקות. אומרת, איך אישה כזו מחנכת את הילדים? איך היא שומרת? מה היא יודעת להגיד לילד לשים ציצית, לא לשים ציצית, הכיפה, מי ישגיח עליו בבית הכנסת, האם הוא יודע לברך, לא יודע לברך. ולא רק במישור הדתי, אלא במישור של השמירה, המסורה, איך מנהיגים את החג ומה עושים ואיך עושים. וזה עוד יותר הדליק אותי. כי כשאני ראיתי את דבריו של אחידה, גאון וזנו, חיים יוסף דוד אזולאי, אני כתבתי לי עכשיו שהרבטתי פה, אני אקריא את זה כי אני חושב עכשיו הדברים שכתבתי יותר טוב מאשר אני אגיד את זה בעל פה. הרב אחידה יוצא כשדר לליבורנו כדי להדפיס את ספריו, ושם הוא נתקע. הוא בן ירושלים. הוא מוציא ספרים רבים שהם בבחינת נכסי צאן ברזל של הפסיקה הספרדית לדורותיה. ואחידה, יש לו ספר חשוב שנקרא שם הגדולים. בשם הגדולים יש שם ערכים. ואני אקריא מתוך הערך שהוא מדבר על התלמוד הבבלי. כשהוא כותב על התלמוד הבבלי, הוא מבסס את דבריו על הספר ועד לחכמים. הוא כותב על פי מה שנודע לנו מפי מגידי אמת, הוא מביא את ההיסטוריה של יהודי איראן והתורה, ואז הוא אומר, הקביעה כי התורה נדלדלה בפרס, עד שהיום בערי פרס אפילו תפילה אינם יודעים, לא בכתב ולא בעל פה. הוא כותב את זה לפני 200, הוא נפטר בתפרש סמך וב, שזה לפני 217-18 שנים. הוא נפטר בליבורנו, אחר כך העלו את עצמותיו, וזה לא אחידה. אחידה בשבילי זה דמות שמדהימה בהיסטוריה של יהדות ספרד על גווני ההשפעה שלו. איך הוא כותב דבר כזה? זה הדליק אותי עוד יותר. מה? ואני רואה את סבתא שלי שומרת על קלה כבח המורה, על מנה בת 36 וגידלה שמונה... איך את ידעת להעביר את המסורה לילדים להנחיל? זה עוד יותר הדליק אותי. אז יש כמה הסברים, אנחנו לא ניכנס, כי יש עדויות הפוכות לאותה תקופה של המאה ה-18, שהוא עם שליחיו מסרו לו את הפרטים, והוא חרץ את גורלה של יהדות פרס כבורים ועמי ארצות, שלא יודעים אפילו לתפוס תפילה, סידור תפילה, ולא בכתב ולא בעל פה. אחר כך, כשראינו לעומק את הדברים, אי אפשר שלא להזכיר
אחד הספרים החשובים שיצאו בשנים האחרונות, אני לא יודע, לא ראינו אותו פה, 5 דקות, וואי, זה הספר הזה של דניאל צדיק, פרופסור דניאל צדיק. כל הערה או מראה מקום דורש מחקר. הוא עשה פה עבודה בקנה מידה שאי אפשר לתאר. כל כך זה חשוב. זה נקרא יהודי איראן וספרות רבנית, הוצאת מוסד הרב קוק, ספר חובה מדויק ומדוקדק ברמה מאוד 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 מיוחדת. אז הוא גם דן בסוגיה הזו. ואנחנו כל השנים בדקנו, אמרנו, מתברר שאני אתן שתי הסברים שיכולים לפתור את הסתירה בין דברי החידה לבין מה שאנחנו ראינו. אני כל הזמן עוד פעם מאמת את סבתא שלי עם מה שהחידה כותב. אז איך היא שמרה על שערות משערות ראשה לא יצא חוצה? ואיך היא שמרה בקנאות על הילדים הקטנים? זה יטריף אותי. התברר שכשהחידה החידה כותב הרי פרס, וכשהוא מדבר על הרי פרס, אותם אלה שעשו את הסיור במאה ה-18 וחיפשו את הקהילות, הם קיבצו את כל מה שהם ראו בכל הגבולות מסביב. זה גובל באורמיה וזה גובל גם בקורדיסטן, ובערי השדה ובערים הגדולות. ולכן זה לא היה הגיוני, כי באותם שנים, אני אקרא ממה שכתבתי, העדויות והעובדות שונות, ולפעמים אף הפכות מזה. נמצאו כתבי יד מהמאה ה-18 בסמוך למה שכתב החידה. בכתבי יד אלו ישנן נוסחאות לקטעי תפילות, ברכות לאירועים ולימות השנה. לצד פירוט הקריאה בתורה, הפטרות, שבתות, מועדים, ימי תענית. והפוך על הפוך, אני אגיד אירונית, מצאו גם מסמכים שבני פרס מבקשים ספרים. 2 דקות? 3 דקות. מה, אין זמן פציעות? בני פרס מבקשים ספרים של החידה. החידה היה לו ספרים שהם... היה לו, עדיין ספרים כמו מורה באצבע, חומת ענך, השוט ברכת יוסף. מבקשים את זה בפרס ויודעים את זה בפרס. איך זה מסתדר? איך זה מסתדר שהם היו בורים? ואכן אני אומר ליישב את הסתירה, זה אחד המינוח שלו, הוא מביא את זה בספר יוסף אומץ, בתור מינוח שהוא מפריד בין פרס הקטנה, פרס הקטן, פרס הגדול. שאת פרס הקטן הוא מייחס לאותם ערים הסובבות פרס שהושפעו עד עיראק ובבל ובגדד, בתוכם בעיירות קטנות. לא לבגדד עצמה שהיא הייתה עיר תורה. והדברים האלה אני אסיים בדקה על החינוך. זה לא פייר, אתם לא... החינוך באיראן... למעשה היה נתון למרות. גברת אסתר דיברה באריכות ימים על הגזרות והחוקים שמנעו מהיהודים לקחת עצמאות. גם בחינוך לא נתנו להם. עד אשר נכתבה חוקה ב-1906, ושמה אפשרו גם למיעוטים לקיים את דתם. ואז, עוד לפני כן, הזכרנו את הטלאי, בא הקיח כל ישראל חברים במסע ומתן עם רשויות השלטון, ומצליחים להשיג הישג לגבי הטלאי הצהוב. ודבר שני, שבמקום הטלאי הם לא ויתרו לגמרי, זה היה פשרה, תשימו טלאי של קיח עם הסמל של קיח, ואז קיח מקבל איזושהי גושפנקה והיא נכנסת פנימה ב-1989, זה תחילת ה... יסוד של בית הספר הראשון בטהרן, ואחר כך היא פורשת 1898, ואחר כך בהמדן ובשירז ובאספהאן ובכל הערים קיח הופכת לפרוס את עיר. כמובן ששם המרכיב של הלימוד הוא מרכיב אירופאי שבנוי על הצרפתית, אבל אי אפשר שלא לדבר על אוצר התורה. אוצר התורה יהודי פולני בשם הרב יצחק מאיר לוי. אבא שלי סיפר לי שהוא הגיע לשירז, חשבו שהגיע משיח מארץ ישראל עם הזקן הלבן שלו. והרב לוי מקים רשת אוצר התורה בסיוע של, צריך להזכיר את הנכבדים, של יצחק שלום, יהודי חלבי שיושב בניו יורק ומזרים את הכסף,
ושג'ו יוסף שמע, שזכיתי לראות אותו, היה גר ברחביה, ג'ו שמע, הוא אומר, מה היה ליהדות ספרד? ואז הם מתחילים להזרים את הכסף. יש לי ספר שהוא בעצם מחקר, שלדעתי אפשר, צריך לעשות מחקר גדול עליו, שיצא באמצעות הסוכנות היהודית, מי שהיה יושב ראש הנהלת הציונות, הסוכנות היהודית העולמית, קראו לו פינקוס, הוא שלח פרופסור שהיה שם 9 חודשים, ועבר בית ספר בית ספר, ספר את מספר התלמידים, מספר הכיסאות, מצב התקרה, תוך, כמובן, תכני הלימוד, כמה ילדים לומדים, מעורב לא מעורב. הוא כמובן הוציא את זה כדוח על מנת לשפר את החינוך. אז על אוצר התורה, זה היה מחקר, זה אני עוד לא אמרתי כלום, אמרתי 3 מילים על אוצר התורה. כי זה בדם שלי אוצר התורה, כי אני חושב שהם הצילו את המשפחות. כי אוצר התורה בחוכמה ובתבונה, בשיתוף פעולה עם קיח, עם אורט, עם קורש, עם כל בתי הספר, הם התמיעו את ה... אני ראיתי מסמכים שהוא כותב... ואמריקן ג'ון, הג'ונט האמריקאי, שבאמת אם מזכירים שהרב נפטר, אני אסיים בזה, ביהודי חשוב, שביתו היא גם כן דוקטור, אשת מחקר, קראו לו ישראל שיף, הוא החליף את הרב לוי שנפטר בלג בעומר תשכ"ב, והוא המשיך את החינוך היהודי באיראן, שירז, המדן, אספהאן, יזד, ותודות לאותם אנשים שביניהם היו אנשים בקנה מידה שאי אפשר לתפוס עם מסירות הנפש, אחת מהם זה אחותו של הרב מרדכי אליהו, לרב מרדכי אליהו הם 7 אחים ואחות אחת, הרבנית רחל בן חיים, עם הרב נתנאל בן חיים, עזבו את ארץ ישראל, הלכו ללמדו מהמדן, הוא התחיל בהמדן, עברו לשירז, וכשהיא, לפני שהיא נפטרה, הייתי בא אליה הרבה לשבת איתה, לראות את התמונות, לשמוע את הסיפורים, אמרה לי, אין לי ילדים, אמרתי לה, כולם ילדייך, כל הזמן הבית היו סביבה של כל אלה שיצאו וגדלו ולמדו וחונכו, זה אפס קצהו מה שנתתם לי בהתחלה. אנחנו באמת ישבנו ושמענו הרצאות מרתקות, יפהפיות, ולמדנו הרבה. אבל גם קצת איבדנו את הזמן, ויש גם צרכים אחרים. האומנית שלנו הלכה לפי הזמן שנקבע, והיא באה עם הילד שלה, והיא לא יכולה להחזיק אותו יותר, וגם מבחינת מה שיש לה בבית, ולכן אני מתנצל לפני דוקטור אברהם שמאס, אנחנו נהנה קצת מהמוזיקה ומהשירה של מורין נהדר עכשיו, ובפעם הבאה נקפיד על לוח הזמנים, אחרת יברחו לנו כל האומנים בקטע הזה, ואחר כך כמובן נשמע גם את ברכתו של מר ציון חסיד. אז אפשר להזמין את מורין.